אנשים שרצו להתחיל לשמור שבת, לא לעשן בשבת. והוא אומר, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני חייב לעשן. קודם כל, הכלל במצב כזה, שיתחיל לשמור שבת מלאה, חוץ מהעישון. אם כל הקושי שלו זה עישון, לא בשביל זה גם יישא וידליק אור, ותתחיל לשמור שבת מלאה, חוץ מהעישון. ובעישון, לאט לאט יוריד. בכל שבת יפחית ממה שהוא רגיל, עד שיגיע בסופו של דבר לשמירת שבת מלאה. אבל אם נהיה אמיתיים, כשאדם אומר, אני לא מסוגל, בדרך כלל כששואלים אותו, בשבת אתה אומר שאתה לא מסוגל, אתה חייב לעשן כי אתה מעשן כל יום. בכיפור אתה מעשן? בדרך כלל התשובה זעזוע, אני כיפור, חס ושלום, לא מעשן בכיפור. אז יש פה עכשיו קושייה גדולה, מה ההבדל בין כיפור לשבת? אם אתה לא מסוגל בשבת, למה אתה מסוגל בכיפור? אבל התשובה פשוטה. המוח של האדם פועל על פי החשיבות שהוא קולט, שכך אנחנו מייחסים לאותו עניין. בכיפור, לעשן, זה לא נושא לדיון בכלל. אז ברגע שנכנס כיפור, המוח מקבל הוראה, עד מחר בערב אין מה לדבר. זה לא נושא לדיון, אין סיגריות. ברגע שהמוח קיבל הוראה, שב-24 שעות הנושא הזה הוא לא נושא לדיון, אז הוא גם לא מנסה לבקש. אבל אם בשבת האדם אומר לעצמו, אולי כן, אולי לא, זה חשוב, אני רוצה, אבל אולי כן, טוב, נראה מה יהיה. אתה מתחיל דיונים, בסוף אתה נופל. אבל ברגע שהאדם נותן הוראה ברורה, שהיצר הזה, אני לא נכנס איתו לדיון, החלטתי שכך יהיה וזהו. כך אותו דבר בכל תחום, אדם שמחליט שלום בית. אבל בכל פעם הוא מועד, מרים את הכל, מדבר לו לעניין, אחרי זה מתחרט. קשה לו לוותר, קשה לו להבליג. אבל כמה שהאדם מגיע יותר להחלטה עם עצמו, יהיה אשר יהיה, במצב כזה וכזה, אני מגיב כך וכך. מגדיר לעצמו בדיוק, איך תהיה התגובה שלו? כשנחזור שוב למקרה כזה, יהיה לו הרבה יותר קל להתמודד. מה קורה במצב שהאדם אומר, אני החלטתי ובכל זאת נפלתי? אז או שזה אומר שההחלטה לא הייתה באמת מוחלטת, כלומר היה פה יותר רצון מאשר החלטה מוחלטת, או שבאותה שעה אולי כן הייתה החלטה, אבל לאחר מכן היה רפיון ושוב נהיה אצלו ספקות אם כן או לא. אבל כשהדבר מוחלט, ביד האדם לנצח.